בואו נדבר על חבר הלשון. כדי לדבר על חבר הלשון צריך קודם כל להבין מהי ימת הלשון. בסדר? סתכלו בבקשה רגע אחד על המפה הזאת שכבר ראינו אותה בהקשר של אגן הניקוז של ים המלח. כל הגשם שיורד לנו, בין אם זה צפונית לחרמון, בין אם זה הצד המזרחי, הגלעד, בין אם זה הירמוך, שגם הוא מגיע בעצם דרומית לכינרת, לירדן הדרומי, כל הגשמים שיורדים כאן, ואפילו מדרום, אם אנחנו מדברים, כולל נחל פרן, שזה אומר גם כולל סיני, כל גשם שיורד במרחב הזה, מגיע בסופו של דבר לאזור הנמוך ביותר, שהוא בקע ים המלח. בקע ים המלח כיום אנחנו מכירים, את ים המלח. וכשאנחנו מדברים על תקופה של באמת בגיאולוגיה נקראת הולוקן, תקופה שבין סביב 80,000 עד 12,000 שנה לפני זמננו, היה כאן ים שהיה גבוה יותר ב-250 מטר מים המלח של היום, והים הזה קישר לנו בין הכינרת ועד לחצבה, כמו שאתם רואים פה, ים מאוד מאוד מאורך, שקיבל את השם ימת הלשון בגלל בעצם מצר הלשון או מצר לינץ, זה הדבר הקטן פה, פה הגדירו את הסלעים שלו בפעם הראשונה. אבל יש כאלה שאומרים שהכל הכל נראה כמו לשון. צריך להבין שהיו לנו כאן ימות שונות בתקופות שונות. אנחנו מדברים על בקע ים המלח, בקע שקיים בחמש מיליון שנה האחרונות. היו תקופות אפילו שדרך אזור עמק ישראל הוא אפילו היה מקושר למה שאנחנו מכירים היום קיים התיכון. היו תקופות של גשמים רבים יותר, של תקופות יבשות יותר, ובעצם לפי זה הים הזה ידע עליות וירידות. אותה ימת הלשון הייתה ימה ארוכה ורדודה שעברה עידוי רב בקיץ, ולעומת זאת בחורף הרבה מאוד סחף היה נכנס פנימה, הרבה מאוד סחף כתוצאה מגשמים, כתוצאה משיטפונות שהיו עוצמתיים יותר ממה שאנחנו מכירים היום. ועכשיו בואו נעבור לטור הסלעים שלפנינו של חבר הלשון ונסתכל עליו רגע. תראו, יש לנו פה בעצם כל פעם צמדים של סלעים, שאחד יותר בהיר ואחד יותר כהה. במקרה הזה כאן אנחנו רואים שדווקא הבהירים הם יחסית רחבים והכהים הם יחסית דקים. צריך להבין שהבהיר זה תקופת קיץ של עידוי, שבו בעצם מה ששוקע לנו, שוקע בדומה לגבס ששוקע היום בימים רדודים מסוימים, כאן שקע חומר שנקרא ארגונית. ובתקופת החורף שהיה מגיע הרבה סחף, אז מה שהיינו מקבלים, היינו מקבלים את השכבה הכהה. הנה פה למשל קל לראות את השכבה הכהה בגלל שהיא חשופה לנו, אתם רואים כאן מלמטה, כל הכהה הזה, זה שכבה שפשוט כבר דבוקה, אבל זה במקור היה סחף שנכנס מבחוץ. בסדר? ואנחנו יכולים לבוא ולהסתכל כאן ולראות אם אנחנו רואים עכשיו שהשכבות הבהירות הן השכבות העבות, בעוד שהשכבות הכהות הן שכבות מאוד מאוד דקות, אז זה מראה לנו על תקופה יחסית יבשה. יחסית היה לנו כאן מעט גשמים ביחס לסטנדרט. ולעומת זאת שאנחנו רואים שדווקא הכהה הוא הרחב יותר והבהיר הוא הדק יותר, זו תקופה של הרבה מאוד גשם. צריך להבין שהסלע הזה, אם אתם תיקחו את אלה שכבר נפלו ותרגישו כמה הם פריחים, כמה קל לשבור אותם, הסלע הזה זה סלע שמתבלה מאוד מאוד בקלות, ולכן אנחנו לא רואים אותו לכל אורך מה שהיה ימת הלשון, אנחנו רואים אותו רק באזורים היבשים ביותר. אזורים היבשים ביותר שבהם אין לנו הרבה גשם, אין לנו הרבה אירוזיה, פה אנחנו נראים על המדבר קיצוני בממוצע פחות מ-30 מילימטר גשם בשנה, ואם אנחנו נלך למשל לבקעת הירדן, שם בכל זאת יש יותר גשם מכאן, שם אנחנו נראה את טור השכבות הרבה הרבה פחות ברור, בגלל שהוא עבר יותר אירוזיה. גם ההצפות של הירדן, הירדן הדרומי, גם הן משפיעות עליו. וכאן אנחנו נמצאים באחד המקומות הכי טובים בארץ לראות אותו. המקום שבו נראה את חבר הלשון שלם ביותר, זה במקום שנקרא מישור המיאז. מישור המיאז שבו מתחתר נחל פרצים, התוואי החדש של שביל ישראל. מה שקורה במישור המיאז, שם יש לו סכר טבעי, שזה הר סדום. אתם לא מתוכננים לטייל שם השנה, נכון? לא. אולי שנה הבאה, מקום גם כן מאוד מאוד מעניין מבחינה גיאולוגית, ושם בעצם אפשר לראות, אם תסתכלו רגע אחד לכאן רחוק, תוכלו לראות שזה גבעות נפרדות נפרדות נפרדות, אבל אפשר לחבר את הקווים ולראות בעצם את
השריד האחרון לים, עד לאן הייתה, עד לאן היה המפלס האחרון הקרקעית. ובעצם במישור המיאז אנחנו ממש רואים את הקרקעית שלמה. פה אנחנו רואים את הקרקעית שהיא במצב מבוטר, שבאמצע כבר הכל עבר שחיקה. אבל תיקחו את הקווים ותשלימו אותם, תראו שזה הכל בעצם סלע משקע ימי, אופקי לחלוטין, ובמונחים גיאולוגיים סלע משקע מאוד מאוד צעיר. אם בדרך כלל אנחנו מדברים על תקופת הסנון בין 60 ל-90 מיליון שנה, תקופת הקנומן טורון כבר מגיע ל-100 מיליון שנה, פה אנחנו מדברים משהו שנוצר לנו עד לפני 12 אלף שנה, ממש ממש בייבי. ובכל זאת עבר לתקופה יבשה יותר, אז קיבלנו את ים המלח כפי שמכירים אותו היום, ואת הכנרת כפי שמכירים אותה היום, עד אז הכל היה ים אחד רציף. שנה הבאה בנחל הנסתר, כן? אנחנו הולכים. אין בעיה, רק תביאו מגלי מוקשים, מגלי מוקשים, בדיוק, והכל יהיה בסדר.